שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה שלומכם? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. אנחנו איתכם עד 10, אתם יכולים להיות רגועים, להתרווח בקורסה, לשבת על הספה, לאכול משהו, לשתות משהו, תראו והתקבצו, באו במיוחד, בשבילכם, פלג מתן! איזה יופי. מה קורה? בסדר, מה גל ינון? מה נשמע? בסדר, בסדר גמור. כן? יהיה מעניין, תהיה תוכן מעניין. התרחשויות, יש זה, יש דרמות, בגץ. חוק הגיור. אתה מוכן? אתה ערוך לגיבשת הדעות? דווקא, כן, דווקא בצהריים אמרתי שאנחנו נמצאים באיזשהו קיפאון כזה של אין דברים חדשים דרמטיים יותר על המידה, התרגלנו קורונה, עניינים. לא, לא, יש, הבא, קדם הבגץ, אופה. יפה, תודה. על כיסא האישה היום יושב שלזינגר יהודה. שלום, שלום, מה קורה? אני מחובר לגמרי לצד הנשי שלי. מעולה. אין לי שום בעיה עם זה. זה יפה מאוד. אתה בעד נשים בשריון? במה? בשריון. בשריון, באופן כללי. מה קורה? רק פוליטיקה מעניינת אותך. רק פוליטיקה. זה ואורי מסגב, דרך אגב. יפה. משהו. מה נשמע? הכל בסדר? בסדר, ברוך השם, מה אתה אומר? הילד שקד הדליף את הסרטון הזה? איזה סרטון? של עצמה, שרה, עושה עצמה פדיחות. ברור, ברור. כן, אה? ברור, נו. תודה רבה, ינון, מגן נקודותיים. הילד הדליף את עצמה. הערכה. רגע, היום, הערב, אנחנו גם בלייב בטוויטר, אני מבקש שיעדכנו אותי, תשלחו לי בבקשה את הלינק. היא קצת חונקת אותי החולצה היום. את שמים לב שחונקת אותי החולצה היום? לא, אני בקושי נושם. אז אם אני לא נושם עד סוף התוכנית, תדעו שזה בגלל המאפרת שהביאה לי חולצה, שאני לא יכול לנשום. אוקיי, תודה. הוצאתי את זה החוצה. סליחה, אבי, אבי, גרינצי! מה קורה? תשמע, אני חושב על הפוטנציאל העסקי מההחלטה של בגץ היום. אפשר לשנות כל דבר. אתה יודע, זה כיף. אני מתחיל למכור גם תעודות גיור. למה לא? בוא, גיור בנוסח בגץ. בסדר? תגיד שלוש פעמים, אסתר נאור המלכה. יש לך חיות המלכה? קיבלת... אתה הולך עם הרב עובדיה שאמר בועלי נידות ומחללי שבת וכל זה. לא, הם באמת... מה הם מתעסקים בזה בכלל? מה הם שייכים לעניין? אולי יש לך לפסוק לנו הלכות, מה מותר, מה אסור? אוקיי, נדבר על זה כמובן. ובפינת השמאלני והמוכה והמוכה, יהושע בריינר, המכונה ג'וש. כן. ערב טוב, ינון מגל, מה קורה? טוב, מה נשמע? נהדר. באת בשחור? יום מעולה. כן. לשוחרי זכויות האדם, גם הבוקר. כן, אתה שמח? בטח, בגץ, קודם כל בגץ. אתה בבית דתי, ג'וש. בגץ פוסלת. אתה גדלת בבית ציוני דתי. איך עובר עליך האירוע היום? קודם כל, בגץ פוסלת איכוני השבק, שאני זוכר, אני מספיק זקן כדי לזכור, כדי שיליון מגל פה התריע. אתם השמאלנים, מונים מהשבק לייצור את המגייפה הנוראה. מגייפה. מה מתברר? נו. האיכונים, לא רק שהם לא עזרו, הם אפילו הכניסו אנשים לבידוד סתם. ובערב בבגץ, עם עוד החלטה, אחרי גרירת רגליים של למעלה מ-15 שנה של הכנסת, שהבגץ מתחנן, מתחנן למחוקקים, אנא, חוקקו את החוק הגיור. אז זה הפך להיות... טוב, ג'וש, זה כמובן מרתק. בבגץ. אנחנו כמובן נוסיף על כל הנושא הזה בהמשך. אבל תרשו לי, עם פטיש, בלי פטיש, אם זה בסדר מבחינתכם, או בסדר מבחינתכם, להתחיל את התוכנית, בבקשה. בג"ץ פוגע בביטחון ומטיל כבלים על יכולתם של מערכת הביטחון להיאבק בו, בטרור. בג"ץ פוגע בהתיישבות. בג"ץ פוגע ביכולת של מדינת ישראל לנהל מדיניות הגירה, לשמור על הרוב היהודי ולהוציא מכאן את המסתננים. ועכשיו בג"ץ מחליט שמדינת ישראל תהיה חייבת להכיר בגיורים לא אמיתיים, וצריך לומר את זה. טוב, בוא נתחיל עם האחידוס בפאנל. בבקשה, גרינצייג. תראה, ההחלטה... לא, זו החלטה כל כך מטורללת. אתה קראת את ההחלטה? כן. כמה עמודים ההחלטה? 37 עמודים. יופי, תודה. כל הכבוד דעת. זה מצוין. עכשיו אני רוצה רגע, לא להיכנס לכל ה-37 עמודים, אבל יש מסר אחד בשורה התחתונה. בג"ץ אומר, הגיור רפורמי סבבה מבחינתנו. עכשיו, בואו נלך עם זה עד הסוף. כל אחד יכול לגייר, כל אחד יכול להחליט מי הוא יהודי. הרי מה זה רפורמים? בא מישהו לפני 200-300 שנה, אמר, אני פותח מסלול ליהדות, מסלול מקוצר של יהדות. ג'וש, זה לא פופוליזם, זה עובדות. אצלנו נותנים כבוד לחרדים, זה לא ערוץ 12, אתה מבין? חרדים מדבר כאן. אני אפילו לא השתמשתי בוועדת חריגים. כן, ועדת חרדים. זה בעיה, זה 90% פה חרדים באופן, לפי העיניים של אורי. אז השאלה מאוד פשוטה, באמת, זה טירוף, זה דבר שאין לו שום היגיון. מחר הם יקראו ליום לילה וללילה יום. גרינצייג, אני רוצה לקחת את העמדה של ג'וש. זה טירוף אמיתי. איפה? העמדה שלי. לא ייקח את העמדה שלך. קח את העמדה של השופט דוד. לא, רבותיי. היו הנציגים שלך ב-15 השנה האחרונות. מצוין. שנייה, איפה הם היו? הוא שואל בלי שאתה רוצה שתענה. אתה רוצה שהוא יענה?
אני רוצה להגיד. טלטלת פה כבר את הזה. קודם כל, אני לא מבין על מה ההתרגשות של המגזר החרדי. כמו שאומר פה יהודה שלזינגר, החרדים נמצאים בכל הממשלות ב-15 שנה האחרונות, לא קידמו אף חוק מיהודי רגע. עם לפיד, עם ליברמן. העובדה שאין חוק. שנייה, תן לו לדבר. דבר שני, שני שופטים שיושבים על הכיסא הדתי, הלאומי, מה שלא תקרא, זה וואטו עבר. השמרני נועם סולברג ודוד מינץ מקבלים את העמדה של אסתר חיות. אומרים, סליחה, עברו כבר 15 שנה. אנשים רוצים פתרונות, אנשים רוצים תשובות. אנחנו התחננו מהכנסת לחוקק. לא חקקו, אין לנו ברירה אלא להחליט. הגיורים הללו הם גיורים קשרים. עכשיו, כל הזילות הזה ברפורמי, בקונסרבטיבים, סליחה, מי אתה בכלל שתזזל באנשים האלה? מי אתה בכלל? סליחה, תכף הוא יגיד לך מי הוא. בבקשה, בתן פלג. תראה, אני מתייחס לעניינים האלה בצורה טיפה אמביוולנטית, וזה מפתיע, נכון? כי אני תמיד נגד אקטיביזם שיפוטי של בגץ. פה, באמת מי שהביא את זה על עצמו, זה המחוקקים. צריך לזכור שבאמת המפלגות החרדיות, לדעתי, היו צריכות לפתור את זה לפני כן. נקודת האור היחידה שאני מוצא פה, זה באמת הנושא של פסקת ההתגברות, הנושא של איזון בגץ. זה יהיה הסעיף הראשון בקואליציה הבאה. למרות שפה גם הייתה פסקת התגברות. הראשון. גם אנו שמענו. אבל פה, אבל יש לי בעיה. שנייה. גם הסיפור. רק תסיים, כן. פה מה שמצחיק זה שגם אם הייתה פסקת התגברות, לא היה על מה להתגבר, כי אין חוק מוסדר. אין חוק. אבל זה ישתנה. אנחנו נתגבר גם על זה. שנייה, דרי, בבקשה. השר דרי, בוא נשמע אותו. כן. לצער לי על הפסק דין הזה, זה פסק דין שקורע את העם, ואני מבטיח הבטחה שלא תוקם ממשלה הבאה שש"ס תשתתף בה, אלא אם כן יתוקן החוק שרק גיור ממלכתי כפי שהגשתי בממשלה, ואני אקדם את זה, ממשלה הבאה שתקום, תצטרך לחוקק את החוק הזה שרק גיור ממלכתי יוכר במדינת ישראל. טוב, תראו, לא, תראו, שנייה, אני רק רוצה לשים את הדברים במסגרת. רגע, זה אותו דרך בסוף, אם אנחנו הולכים, שנייה, ג'ו, שנייה, אם הולכים פוליטית לעניין הזה, זה מאוד ברור. יש פה קואליציה, כן, עם הסיפור הזה של החוק האורתודוקסי, ויש פה קואליציה ממול שמקבלת את זה על הרפורמים והקונסרבטיביים. עכשיו, בנט כבר יצא ואמר שזה לא למשפטנים, כן? זה נכון. זה לא למשפטנים. היחידים שלא אומרים עכשיו, שאומרים שהם לומדים את החוק, זה שר, תקווה חדשה, הוא לומד, ייקח לו חודש עכשיו ללמוד. שנייה, צריך פה באמת להיזהר שנייה, באמת מפופוליזם, כי זה לא שהשופטים מנסים להיכנס לנעליים של הרבנות הראשית. הם מדברים פה על חוק הגיור. עכשיו, גם היהודים רפורמים, ואני, הדעות שלי על היהודים רפורמים יותר קיצוניים מאשר כל מי שיושב פה, אבל גם יהודים רפורמים עלולים להירדף בגולה, ומדינת ישראל אמורה להיות המקלט גם שלהם. לא, לא. יחד עם זאת הפרצה מסוכנת, זה שיתחילו פה לגייר כל מיני מסתננים. על זה החוק מדבר, על גיור בישראל, גיור רפורמי בישראל, זאת הנקודה. אני רוצה רגע לחדד שנייה, כי התייחסו גם תקפו אותי פה על הח"כים החרדים, איפה היו? אני לא תקפתי אותך. קודם כל, הח"כים החרדים לא יכלו לעשות כלום, לא היה שום שלב, עד עכשיו לא היה קואליציית ימין אמיתית, לא הייתה. ברת, היה כחלון, תבדוק אותי, לא היה. מספיק אם אתה רוצה. זה אחד, שנייה. שליטמן לא רוצה להתרבד בשבת. המשפט המפתח, שלוש אז זה נותן לעוד גלימתם סמכות לקבל החלטה הלכתית? אתם יכולים לקבל החלטה. אז לא קיבלו החלטה. הכנסת לא עשתה את עבודתה, אז השופטים יכולים להיכנס למקום הזה? זה לא נישהו ששייכת להם. יש הלכה, יש יהדות, יש מושג, יש מושג. תודה, שני דברים קטנים. קודם כל, אנחנו כל הזמן מדברים על זה, שנתניהו מריץ תוכנית כלכלית, אז באים ואומרים לו זה שוחד בחירות. מעלים את זה שהוא נושא, אומרים לו זה החלטה פוליטית. חבר'ה, למה, אם חיכינו 15 שנה, למה להכניס תפוח אדמה לוהט כזה לבחיר? כאילו, מה קרה לשופטים? אם זה היה... חיכינו 15 שנה. אם זה היה לפני... וואלה, חכו עוד שבועיים. חצי שנה, לא, זה נכון. חצי שנה. עכשיו, בוא, שלא תתבלבל. שלא תתבלבל, זה משחק לימין. בגלל זה, אני לא... אני רק אומר... אני גונב לך את זה לציוץ. זה ממש טוב. זה מתודה רבה. טוב, אני רוצה לסיים את הדיון הזה. לא לימין, לא לימין. בגץ פה, קודם כל קיבלה החלטה נכונה, אבל הוא גם נתן מתנה גדולה לחרדים. כי עכשיו יש משהו להתקבל סביבו. הבגץ, נגדנו וכו'. היה, ג'וס. זה חצי הכוס המלאה, בהחלט. זה חצי הכוס המלאה. זה אולי יביא להם. חבר'ה, אין לזה שום משמעות פוליטית. בעוד יומיים, סוגיית הגיור לא באמת תעניין את עם ישראל. נכון. שכל מה שמעניין אותך שזה קורונה, בתי ספר, מסעדות וכו'. לא, בציבור החרדי יש לו מספיק ממילא מה להתעסק. יש קהלים שזה יצא. זה שערה נחמדה לעוד דקה וחמש שניות, ואנחנו נעבור את זה. לא, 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 אנחנו נעצור את זה עכשיו ונמשיך הלאה. תודה, אוהב דקל. בבקשה. אם אנחנו מצליחים לחסן את ה-200 עד 300 אלף איש מעל גיל 50 שנותרו עדיין לא מחוסנים, במידה רבה ניצחנו את הקורונה.
טוב, יש פה בסוף איזה סוג של מרוץ נגד הזמן, אבל בסך הכל די פותחים פה, די פותחים. רוצים, הולכים לפתוח את הכיתות זין, הדיוט ברוך השם, כל הצעקות שהיו, יאללה, לפתוח, ואת המסעדות ברוך השם, ואת התרבות מתישהו יפתחו פה, וכל הדברים. ובא לציון גואל, וג'וש רוצה להגיד תודה לבנימין נתניהו כמובן. בבקשה, ג'וש. אני שמח לראות שנתניהו התחיל את קמפיין ההפחדה, כי זה מה שהוא יודע לעשות הכי טוב. הדבר המרכזי שהוא עושה ביומיים האחרונים זה להפריד את עם ישראל. אשכרה מקריא, אתה אשכרה מקריא דף המסרים של יאיר לפיד. אני מקריא דף המסרים. אשכרה, מה זה מילה במילה? בגדלי הקירוב, אם לא יהיו 36 מיליון, הנה שופר. השופרות מדברים. זכחנו, עוד מעט בגן נקבע שהוא לולב, לא שופר. השופרות מדברים. מדהים. זה מדהים שהשופרות, מדהים, זה לא יאמן, ויקומו המלפפונים על השופר. מאיפה הוא הביא 36 מיליון חיסונים, שרק הוא יכול להביא את החיסונים, רק הוא יכול לרפא את עם ישראל? אדוני, קצת צניעות שזה אף פעם לא היה הצד החזק שלו, אבל הוא הולך למה שהוא יודע הכי טוב, להפחיד. פעם זה איראן, עכשיו זה התחלואה. לא, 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 רק רגע, שנייה. אמרת דבר שכדאי להתייחס אליו. קודם כל, באמת, אגב, במערכת הבחירות... אפשר להתייחס להכל. במערכת הבחירות הזו, האויב, כן, של נתניהו, זה הקורונה. נתניהו נגד הקורונה, לא נגד יאיר לפיד, ולא נגד אף אחד אחר. ואם הוא יפסיד, אגב, את הבחירות האלה, הוא יפסיד אותם לקורונה ולא ולא לשום מנהיג אחר בשמאל. טוב שיש כבר תירוץ להפסדים. עכשיו, אני אגיד לך, נתניהו באמת צריך לתת לו את מלוא הקרדיט, כי הוא הצליח לעשות כראש ממשלה, מה שגם במדינות אחרות לא עשו. הוא הצליח להביא לפה כמות חיסונים באירופה. למה להפחיד כל הזמן? כי הקורונה זה מפחיד. יש משהו אחר, שרק בלעדיו נוכל להתגבר על התחלואה. ראית את התעודים מתל אביב? אתה מדבר את התעוד מתל אביב? שנה שלמה יש הפרות בוטות במגזר החרדי, לא שמעת אותה צבאית. אגב, היה פורום באתר ישיבה היום, אפשר לראות קטע ממנו, אתה בטח ראית את זה שלזינגר. אוקיי, וסבו לנו סטמפה שאנחנו על קורונה, שאלה, כיתה שהודבקה על ידי מורה שלא התחסן, כל הילדים נכנסו לבידוד לשבועיים, כולל פורים, הם ממורמרים מאוד, האם יש מקום לתבוע את המורה לדין ולדרוש פיצוי? תשובה, כן, למורה יש דין רודף. זה הרב... יעקב אריאל, רבה של רבת גן. כן. הוא לא, אמנם הוא לא חייב מתח עלילה, ויש לדרוש ממנו פיצוי מדין שבת וצער, ואולי עוד, בבקשה, כן, תגובתכם, מה אתם אומרים? הרב קניאבסקי אמר את זה בהתחלה. עם כל השמצות שהיו עליו שנה שלמה, בשבוע הראשון של הקורונה, בסוף הדר הקודם, יצא מכתב מרב קניאבסקי, שמי שלא שומר על כללי הבריאות, יש לו דין רודף. באמת. אתה רוצה לדבר על הרב קניאבסקי? זה ההתבטאות הכי חריפה של זכור מרב בשביל שנה האחרונות שהיה. מי שמצביע ג' מובטח לו שיהיה לו בריאות מהקורונה. הוא לא אמר, סגולה שיהיה. והרב קניאבסקי עושה היום מבצע שמי שמתחסן ומקבל ברכה. שולח וואטסאפ ומקבל ברכה. בבלפור וזה, בלפור, איזה יופי, למה כי היום בבג"ץ פתאום התגלה לנו האמת הנוראית, הוא צבוע, אבל הוא צבוע, קרה משהו, הוא צבוע, אין שום ביסוס לטענות שזרקתם פה כמעט שנה שלמה, אבל על קניאבסקי, בבלפור, הכל השמים בבלפור כמפגינים והכל, רגע זה בלוויות, כל הזמן צעקתם בלפור, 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 בלי שום ביסוס, שבסופו של דבר כל ההפרות, הרבה מההפרות היו במגזר החרדי, התחלואה הייתה במגזר החרדי, אבל אתה עכשיו צועק למה? זה פשוט משהו. מה שמעניין ומה שהוא אומר, זה שהוא עושה איפה ואיפה בצורה מוחלטת וצורה מאוד גלויה, וכולם פה שותקים. תשמע, אתה לא יכול מצד אחד לבקר את הרב קניאבסקי ולעשות וכל מיני כאלה, ולא לבוא לכל מנהיגי הפגנות. טישים המוניים? די. לבוא לכל... טישים המוניים? די, די, ג'וש. ולומר להם... ג'וש, ימני מדבר. לא, אבל יש כאן צביעות. ימני מדבר. אתה צבוע. מה לעשות? אתה צבוע. מה לעשות? אני הצבוע. אתה לא מתבייש. ג'וש, די. אתה לא מתבייש לבקר את החרדים. אני אומר את הדברים כמו ש... שמע, גם אני... בוא, גם אני חילוני. אבל אני יודע מתי... לא קשור לחילוני. אתה מבקר את החרדים ולא את החילונים. לא קשור לחילונים. אתה מבקר את החרדים ולא את החילונים. אני הייתי פה ואני אמרתי לעינון ולכל מי שהיה פה בפאנל, ההלוויה הזאת בירושלים הייתה בדיוק כמו הפגנה. אם שומרים על התקנות, אם שומרים על מסכות. התעייפתי, די, זהו, אני יוצא לברק להפסקת פרסומות קצרה, חוזרים מיד, יש לנו את כל העניינים הפוליטיים, בשאשה שאשה ופקה פקה. וכל הדבר הזה, ג'וש, בהפסקה לפחות תפסיק לדבר, תהיה בוואטסאפ, בטוויטר, משהו, קח הפסקה, אוהב. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, ובואו נתקדם לתחום הפוליטי, היה די מעניין היום, בואו נראה. אנחנו נמצאים במקום הזה, באמת עם החיסונים שקיבלנו והגיעו במיליונים. איך אנחנו במצב הזה של תמידה תודה גבוהה? תשאל את השאשות והפקות והפקה. פקה, פקה ושאשה, שאשה. התחלת להיות זמר בזמן האחרון.
טוב, קודם כל, ראיון, הייתי אומר, קצת חוצפני של המראיין, הוא גם אמר לו, אומרים שאתה שקרן, הוא גם אמר לו, השווה אותו למוסוליני, נהיה פה כאילו טרנד חוצפני, הייתי אומר, של עיתונאים לראיין בלי כבוד את ראש הממשלה, הם עושים את זה רק לראש הממשלה, לא לשום פוליטיקאי אחר, גם לא לאבתיסאם מראענה, הם נגבו לה את הדמעות, כן? הדמעות שהיא בכתה, שהיא התנצלה וכל הדבר הזה, שלא לדבר על ריבחי רנטיסי שמראיינים אותו, החמאסניק גם כן, בכל הכבוד וההדר. מה זה קשור? זה קשור מאוד. רק לראש הממשלה נתניהו מדברים בחוצפה. בחוצפה. מי הם בכלל שידברו ככה לראש הממשלה? חוסר תרבות, האנשים האלה מדברים שהם ערכיים והם תרבותיים. שילכו ילמדו איך בצרפת, סליחה, שילכו וילמדו איך בצרפת ואיך בבריטניה ואיך בגרמניה מדברים לראש ממשלה. זה דבר ראשון. הם עיתונאים? דבר שני, עיתונאים, הם מדברים ככה לפריצות. אין בעיה, שאני אחרי זה. בבקשה. אין בעיה, הם עיתונאים מצוין. שישאלו שאלות קשות. נכון. ככה צריך. דברו על זה. רגע, ככה צריך. האם אתה, עם יד על הלב, סתכל לי בעיניים, האם את אותם שאלות קשות, אתה חושב שככה נראה רעיון עם יפעת שאשא ביטון? ככה נראה רעיון עם גדעון סער? ככה... יאיר לפיד. די, נו, באמת. בואי נגיד לך משהו. ברור. נו, ג'וש, בלי... אל תחרטט. אתם תחרטטו. אתם רוצים לתת לו כבוד של מלך. אני אסביר לך משהו. כבוד של ראש ממשלה. לא, כבוד של ראש ממשלה. אל תדאג, ראש ממשלה. לא, רגע, רגע, חברים, אתם טועים. אתם טועים. לא, אל תיתנו לו כבוד. לא צריך לתת לו כבוד. צריך לשאול אותו את השאלות. ג'וש, לא לתת כבוד. לשאול את השאלות הכי קשות. אבל לעשות את זה גם לשאר הפוליטיקאים. ברור. יש צביעות, זה הכל. תשמע, אני לא משנה לי מי ראש ממשלה. קודם כל, תכבד אותו. נכון. לכבד ראש ממשלה זה לכבד את המדינה שאתה נמצא בה. נכון. לא ראיתי מעולם אף אחד בתקשורת מדבר ככה לשום פוליטיקאי. מה זה החוצפה הזאת? מי זה הרי גולן שידבר ככה? מה הוא עשה בחיים? מה הוא עשה בחיים? ישב באולפן וריאל אנשים? מה הוא מדבר? קורא לו, אומרים שאתה שקרן, משווה אותו למוסוליני. נית הזמר. מה זה החוצפה הזאת? בואו נדבר על החוצפה של ראש הממשלה. מה החוצפה של ראש הממשלה? על האמירה הזאת, אני מספיק זקן בשביל לזכור כמה אתם דיברתם. על זה שהמפלגה של גדעון סער, תקווה חדשה, מפלרטטת עם הדתיות, מפלרטטת עם הגזענות. על מה? על זה שהם הראו סרטון של אמסלם מדבר ושל מיקי זוהר מדבר. ואתה, בהבימה, אמרת, הם מפלרטטים עם גזענות. ועכשיו עומד פה ראש הממשלה. והוא מזלזל ביפעת שאשא ביטון. אה, זה גזעני. מה אמר לך? ששו, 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 ששו. מה אתם הייתם עושים אם יאיר לפיד היה מדבר ככה? אתה ראית את שאשא ביטון באולפן? וואי, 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 לפני כמה חודשים, גזענות הייתם צועקים, תודה, הדתיות, לראש הממשלה מותר הכל כנראה. תודה, ג'וש פרייל. הגברת שאשא ביטון, תודה. טיעון מאוד לדעתי. לא, הטיעון מאוד, מעניין מאוד. אני ראיתי את הגברת שאשא ביטון באולפנים לפני כמה חודשים, מקשקשת עצמה לדעת, מספרת שלא יהיה פה חולים קשים, והיא נלחמת בשביל מכוני הכושר, ובשביל כל מיני אינטרסים פה ושם, ומוכנה לסכן את כל עם ישראל. וכשנתניהו כועס עליה, הוא לא כועס על שאשא ביטון בגלל שהיא מזרחית, בסדר? יש לו במשלגה, כמו שאתה אמרת, את אמסלם ואת זוהר, כולם יושבים סביבו, נכון, והוא אוהב אותם ומנשיו, נכון, בסדר? נכון. הוא מזלזל את שאשא ביטון כי היא באה וסיכנה חיים, והסכימה לעשות הכל בשביל פוליטיקה הזולה. והוא צודק בכל מילה. אני משהו... בגופר של דברים. תשמע, אבל שפתקה. עוד הפעם, בוא, צריך להסתכל גם על איך אריה גולן, יהיה פה רעיון. אגב, אודי סגל, ראיתי בטוויטר אנשים שביקרו אותו לרעיון, אני חשבתי שזה היה רעיון תקיף, ויצאו שם טקו, רעיון מכובד, בעיניי היה רעיון מכובד. פה לקרוא לראש ממשלה שקרן, לרמוז שהוא מוסוליני, זה פח, זה תחתית. זה לא אמורה להיות התקשורת הישראלית, למרות שגם ככה היא בעייתית, וזה לא מה שאנחנו צריכים לקבל. אגב, זה מראה... אני מכיר, דרך אגב, אמיתי לגמרי, חצוף, בדיוק. אמיתי לגמרי, אני מכיר את דף המסרים של גדעון סער מהיום, והוא אומר, א' כל להגיד שראש הממשלה לחוץ מהדבר הזה, ג'וש, מה שקצת אמרת, והדבר השני, שזה מיזוגני. רגע, אז עכשיו... לא, וגזעני. אמרתי, ומיזוגני. סליחה, וגזעני. שנאת מזרחים, בואו נראה מה שהממשלה כל הכבוד, כל הכבוד, רגע, כל הכבוד, תמות לדבר. לא תופן, ראש הממשלה. ככה עובדים. טוב, הוא התייחס, ראש הממשלה התייחס לזה במקצועי, 97% מאלה שנפטרו מהקורונה לא היו מחוסנים בשתי מנות, לכן אני לא מוכן לסבול את שיבוש הנחיות הבריאות ואת הדלגיטימציה לחיסונים שעושים פוליטיקאים צינים אליהם, התייחסתי היום. טוב. יש לי אפס סבלנות לפייק ניוז בזמן שאני נלחם להצלת חיים, לכו להתחסן והצילו את החיים שלכם. לחדד רק מילה שהוא לא כתב, 97% מאלה שנפטרו אחרי שהתחיל החיסונים. לא, כמובן לא כל אלה שנפטרו. אגב, ואתם רוצים להראות לנו גם ציוץ של יעקב אחי מאיר, קצר בעניין הזה. התביישתי בסגנון המביש, המחוצף, שבו נקט המראיין אריה גולן כלפי ראש הממשלה, ללא אח ורע במדינות מתוקנות, לא יאומן, צריך להגיד יאמן אגב, כי כך מראיינים, סליחה על ה... ועדיין אפשר לומר?
שזה אפלה... אולי צריך להגיע לשם, זה רעיון לא טוב. זה היה רעיון לא טוב של נתניהו, הפקה פקה שש השש. למה אבל אנשים מקשיבים עוד לרשת ב'? כל הפקה פקה והנצנה... מאיפה אתה יודע שאנשים מקשיבים לרשת ב'? כך יש את... אפשר להגיד שהרעיון הזה של נתניהו היה רעיון לא טוב. כל הגימיקים האלה זה קצת מביך בשביל ראש ממשלה, באמת אני אומר לך. אה, נה, נה, היה נחמד, אבל... לא צריך להתראיין אצלכם. ביבי, תפסיק להתראיין אצלם. תפסיק להתראיין אצלם. אני אוהב את זה שג'וש... תבוא אליי, אני אראיין אותה כמו שצריך. אני אוהב את זה שג'וש מלמד את נתניהו איך להתראיין, זה יפה. בדיוק, ג'וש. לא, הנה, בלפור פה מדבר, אתה רוצה לדבר. בלפור, לא, ג'וש, אתה שופר מלא על מלא. יאללה, נקסט, להתקדם. כיוון שממשלה בראשות לפיד ירדה מן הפרק אחרי שנפתלי בנט הצהיר מה שהוא הצהיר, הציבור יבין שאנחנו היחידים שיכולים להקים ממשלה, לא בגלל שאנחנו... זאת אומרת, רוטציה בין גדעון סער לנפתלי בנט. לא, מי אמר רוטציה? אני לא יודע. אז ראיתי היום התבטאות מאוד מצערת של אחד מהמועמדים של ימינה, שדיבר בצורה על חברת הכנסת שאשא ביטון, כאילו היא שמאלנית, שזה כמובן קשקוש מוחלט, ואני מאוד מצער על הסגנון הזה של האיש מימינה. אבל כן, שיקלי, המועמד מספר 5. טוב, אי אפשר לקבל תשובות פה, זה מצחיק, זה מזכיר לי את הבחירות הקודמות שיאיר לפיד אמר ובני גנץ, אנחנו לא נשב עם נתניהו ולא נשב עם המשותפת. אז אמרו להם, אוקיי, אבל איך תקים הממשלה, אנחנו זה. אז עכשיו אותו דבר, כל אחד שואלים אותו, טוב, איזה קואליציה תקים, בלי הערבים ובלי מרץ ובלי אבתיסאם מראענה ובלי זה, בלי זה, אנחנו נקים, אנחנו נעשה, אני, כל אחד, אני ראש ממשלה. בסדר, גם אני ראש ממשלה, זה יותר סביר מהם, תאמינו לי. כן, בבקשה. תגובות. אני אוהב את זה שהם בונים על החרדים ועל ה... ושאפשר ליכוד ידיח את ביבי וכל מיני כאלה פנטזיות, ואז ברגע האמת זה פתאום מתנפץ, ומתחילה המסע הפנטזיה, מתחיל מחדש ומשיח חדש. אבל אני רוצה להגיד משהו על דני דיין ובכלל על שר בכלל איזה. היום יצא שוב המרצע מהשק עם הפיצוץ בין שר לבנט. הם ניסו להיות נחמדים לכמה ימים. היום היה את ההחלטה של השופט, לא זוכר מי זה שם, ראש ועדת הבחירות, שהם צריכים לפרסם שהם עמדו מאחורי ההפצה ברשת. קריצק, תקצר בבקשה, כן. והוא עכשיו הלך על הראש של בנט בעצם. הם הולכים על אותו מאגר קולות. טוב, מישהו רוצה להתייחס לריב הזה בין שתי הפעם היורים צ'ילבוט. אגב. הם כבר לא משתמשים במונח הזה. מישהו רוצה להמשיך, או שאנחנו נמשיך היה פשוט הלאה, אני לא מתעקש לזה. זה שני אנשים מאוד מוערכים בימין, עמיחי שיקלי. הוא מייסד מכינת תבור, הוא איש חינוך משכמו ומעלה. נכון, נכון. וגם דני דיין עשה הרבה מאוד למען התיישבות ולמען מדינת ישראל. חבל לרדת לדברים כל כך ירודים ואישיים, אפשר להתוות דרך ולעבוד דוגמה אישית. אפשר. יפה. בואו נתקדם. חוקרי הרשות לתחרות והגבלים עסקיים ערכו הבוקר חיפוש בביתו של אחד מבחירי הממד החמישי, לאחר שבית המשפט מצא לפתע חשד סביר לעבירות של הצגת מידע כוזב וקבלת דבר במרמה. אלא שהעיתוי בסוף סוף ישנה התפתחות בפרשה, מעורר תהייה. האם ישנם גורמים הרוצים לרמוז משהו לבני גנץ באשר להתמודדות בבחירות הקרובות? ימים יגידו. טוב שבאתם, חבל שבאתם עכשיו, לא באמת נזכרתם עכשיו לטפל בבני גנץ. שזה יפה, ג'וש, ראיתי שאתה צוחק, למה אתה צוחק? כי היחידים שיש להם גורמים, הגורמים היחידים שיש להם אינטרס להעלות את הפרשה הזו שוב, זה ערוץ 20 וחבורת השופרות של בלפור, כי בני גנץ לא קשור לחקירה שמתנהלת עכשיו, ובכל זאת הראיתם את התמונה שלו פה איזה 5,000 פעם במהלך ה... רגע, אתה חושב שכל הסיקור היום היה רגע? לא, כי באמת, כי בפרשת הצוללות, שנתניהו אפילו לא נחקר עליה, ולא חשוד בה, לא הראו את נתניהו עולה ויורד מצוללות במשך 3 שנים. באמת, המצאנו שיטה פה, המצאנו שיטה. הפרשת המימד החמישי לא קשורה לבחירות, אבל אתם כנראה יש פה איזה דף מסרים, כשאתם מאשימים אותי בו. אבל יש לכם כנראה דף מסרים, כדי להעלות שוב פעם את פרשת המימד החמישי, שכבר נשכחה בתום הנשייה. יש לך צד שזה לא לך מסביר את זה שעכשיו פתאום עשו חקירה. אין שום קשר לבני גנץ בפרשה. הוא היה יושב ראש החברה. אתה רוצה לדבר. הוא היה יושב ראש החברה. אבל הוא לא חשוד בפרשה. ובכל זאת, מכניסים אותו פה. לפי מנדלבליט. עכשיו לא, לפי מנדלבליט. אני אזכיר לך, לא. אני כתב משפט, אתה צריך לזכור את זה. אבל תן לו, רגע, רגע. חשוב לזכור, הוא טועה בעובדות. לא נכון. אתה כבר בעובדות. דני דיין פתח בחקירה בזמנו, אנחנו זוכרים. יום אחרי זה, מנדלבליט מיהר להודיע שגנץ לא חשוד בחקירה, כי אז הוא אהב את גנץ. מחר הוא יגיד שיש משהו חדש. אתה פשוט משקר.
משקר פה בשידור חי. זה מה שהיה. אתה משקר. 1-1 ב-21 לפברואר 2019, אדון מנדלבליט אמר ב-2020. תודה, תודה. אני מציע שתתעסק רגע במה שאתה מבין. ולכן אני אומר לך באופן ממש, אחד בגלל שהוא ששה, למה אתה עושה את זה? גם, לא יודע, מה שהוא מבין בו, הוא מבין בעולם החרדי. אז אני אומר לך, האם מבין בתיק הזה, בעולם הפלילי, בעולם המשפט, אני אומר לך, מי כן חשוד במאה החמישי? גם דניאל דאד, גם הוא חושב שבני גנץ לא צריך בכלל להיחקר בתיק הזה. זה לא משנה, חשוד? גם אלשיך לא חשוד, מי שחשוד, זה אך ורק מנכ"לי החברה ומנהל המוצר. אז אני אגיד לך, מה האזרח ההדיוט שמסתכל ומתלבט למי להצביע. מתלבט. כשהוא רואה את התזמון של הפרסום, את התזמון של פתיחת החקירה, הוא לא אכפת לו מי יחקר או לא. מימד החמישי קשור לבני גנץ, אם תרצה או לא תרצה, ומישהו רוצה כרגע להכפיש את בני גנץ ולהוריד לו את המנדטים, זאת עובדה. למה אתה פתאום כל כך בעד בני גנץ? אני לא. אתה דואג לו, מעניין למה. כי בבלפור אמרו לכם, עכשיו לא עוזר אותו, כדי שכוחו לא תרדו לדמיון. זה לא ילך בנאדם. שנייה. מעניין מאוד. זה הדמון החדש. מי זה בלפור? אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו. גר נתניהו. מה שחשוב לאזרח הישראלי הממוצע, זה שמערכת המשפט שלו תהיה נקייה ללא רבב. וכשאתה רואה את התזמון של הפתיחות חקירות בעשורים האחרונים, כן? בטח ב-20 שנה האחרונים. זה נורא, מדאיג מה שקורה פה. מעניין מתי התפרסם שמתחילים לך את חקירת ליברמן מחדש, מתי שחזרו אותה פתאום. ברור שעכשיו לא. כל מיני חקירות שיצוצו פתאום. לא, ברור שהוא הודיע שהוא נגד פסקת התגברות. אפשר להתקדם בבקשה, תודה. מרכז שמאל זהו אותו יאיר לפיד שאמר שאנחנו זועבז ואומר עכשיו שהוא רוצה את המשותפת לא כגוש חוסם, לא כממליצה, לא המשותפת ללא בלד, לא, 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 לא. הוא רוצה את כל המשותפת כחלק מהממשלה. למה? מה קרה? קרה רק דבר אחד ויחיד. המשותפת הביאה 15 מנדטים. הימין מבין שהוא לא יכול עם המשותפת, המרכז השמאל מבינים שהם לא יכולים בלי המשותפת. טוב, האמת שצריך להגיד שכל הגוש רק לא ביבי הוא פייק, כי אין מצב שגדעון סער ויועז הנדל וצביקה האוזר שלא ישבו איתם בפעם שעברה, ישבו איתם עכשיו, אלא אם כן באמת הכל פה יכול לקרות, ולא, אני לא רואה את זה קורה. אז הגוש הזה הוא פייק, הגוש רק לא ביבי שזה, זה שטויות. גוש אפשרי אולי זה גוש בנט אבתיסאם, בסדר? בוא נלך עליו, כן? כי הערבים בסוף הם לא, עם בלד, מי, איזה קואליציה תהיה איתם? תשמע, אתה פשוט מאחז עיניים, זה לא להאמן. מה זה גוש בנט אבתיסאם? אתה לקחת את מספר 7 במפלגת העבודה. לא, הוא אומר לך מכאן עד כאן, זה שתי הקצוות הקיצוניים של קואליציה אפשרית. אתה נוח להריץ את גוש אמוני, יש גוש אמוני, ויש גוש דמיוני. כי אתה רוצה להפחיד את הציבור בזה שבנט הולך עם מישהי, עם אבתיסאם מראענה, וככה אתה עושה את זה, אתה פשוט מסמת עיני הציבור. אז תגיד מסית, למה אתה אומר? לא, אתה מסמת עיני הציבור. אז תגיד מסית, תגיד שרלטן. למה אתה אומר, למה אתה אומר מאחז עיניים? דף המסרים שאתה מקריא, ינון, דף המסרים שאתה מקריא, הוא דף מסרים ש... ג'וש, בוא, אני, עם כל הכבוד, כן, אני מרגיש קצת קריטות כבוד כשאתה חושב שאני מקבל דף מסרים. מי שכותב לנתניהו את דף המסרים זה הציבור האמוני. לא נתניהו כותב לנו את דף המסרים. כדאי שסוף סוף ופעם אחת תבינו את זה. אף אחד לא כותב לי דף מסרים. אני עיתונאי עצמאי והוכחתי את זה. אז מה קשור? כי לא פחות ממך, כנראה שיותר ממך. מה קשור מבטיסה מראענה לבין? הם רגילים לסגנון עדר, זה הרגל כזה. זה גוש, מפלגת העבודה. למה מבטיסה מראענה ולא מרב מיכאל? ועכשיו בואו נדבר פוליטיקה. בבקשה, מתן פלג. קודם כל, מיכאלי היא לא פחות גרוע. בסופו של דבר, מדובר במפלגת העבודה, לא של הימים ההם, אלא של הזמן הזה, שהיא חילונית קיצונית. אני לא יודע כמה היא ציונית, כמה היא אוהבת את המדינה הזאת, כמו בימים ההם. כרגיל, אם תרצו, רוצים לקבוע מי יהיה ציוני. כרגיל, זה לא מפתיע אותי. עומר בר-לב הוא לא הכל הדומיננטי במפלגת העבודה. ועכשיו אני אגיד לך יותר מזה. זה נכון שהגוש הזה, הגוש האנטי-ביבי, אתה לא יכול להבין איך הוא יצליח לעבוד. וכרגע איימן עודה, כל מי שרוצה שתתייחסו אליו, למה? כי אפילו ערבים לא מוכנים להצביע לרשימה המשותפת, כי הם פגעו בעצמם. שלזינגר יהודה, בבקשה. תראו, הסיפור פה עוד פעם סיפור של צביעות תקשורתית, באמת, אולי ברמה הכי חצופה שיכול להיות. הרי שנתניהו אומר, אני כל הזמן אומר, לא לרשימה המשותפת המפלגה, אבל אני כן עושה לציבור הערבי. וזה
על זה הוא חוטף, כן, אבל על זה הוא חוטף, מה זה קיתונות? ושיאיר לפיד, יש סרטון אחד שהוא אומר, אני, מה פתאום רשימה משותפת? ועכשיו הוא אומר, אני אלך עם הרשימה המשותפת, זה פתאום אתה שומע צרצרים. ולכן הסיפור, מלא פוליטיקאים אומרים מה שנוח להם כדי לבנות משהו, אבל הצביעות התקשורתית, האיתרוג של יאיר לפיד, אחרי באמת אחד הפליק-פלקים הכי מפוארים שיש לפוליטיקה הישראלית להציע בשנתיים האחרונות, זה פילי עולם, באמת. טוב, ליברמן קצת עבר אותו. טוב, בסדר. אני רוצה להגיד משהו על ה... זה כל פעם מענה מחדש, לראות כשאיזה חק ערבי מגלה את אמריקה ומגלה שהשמאל לא סופר אותם, ופתאום נופל להם הסימון, הם לא אמרו לנו שלום, היה פעם איזה אחת שברה שהם לא אמרו לנו אפילו שלום. חלקה, כן. זה מדהים שפיר. אגב, מה עם הפליק-פלק של נתניהו ורם? מה אם זה? זה לא פליק-פלק מכוער? עכשיו דיברנו על זה. עכשיו דיברנו על זה. אתם יודעים על מה עוד לא דיברנו היום? אתם יודעים על מה עוד לא דיברנו היום? על החרדים. דיברנו על החרדים היום? לא ממש דיברנו. לא מספיק. איך לא דיברנו? למרות שהם 90% מהמדינה, מהיקום, מהעולם. כן, לא, לא יודע מה קרה פה. טוב, בואו נעבור לאייטם הבא. אני מציע גם, יש פה אנשי ליכוד, אתם כנראה נסחפתם ומבינים שאזרחי ישראל מובנים אליהם אחרי החתימה שהתחננתם לגפני לחתום לנתניהו שבוע שעבר. אז תדעו לכם, זה לא ללא תנאי, אנחנו לא נהיה למרמס. טוב, החרדים ככה, כועסים עכשיו על נתניהו ועל כל מה שקרה, על האפליה במחסומים בירושלים בשושן בורים, לעומת כל המסיבות של החילונים וכל הדבר הזה, הם עצבניים, וכמובן כל מה שההתנפלות עליהם בתקשורת. בקיצור, הם היהודים שהגויים מכים בהם עכשיו עד זוב דם, וראינו מה עשו להם בחדשות 12. אגב, חדשות 12 עוד לא התנצלו על הפייק שידור, השקרים שלהם בשידור. עוד לא התנצלו. גרינצייג, תתחיל. אני אתחיל עם התחקיר על הפייק תחקיר או עם הבעיה של אתמול? כי יש שני דברים נפרדים. היה אתמול, אתמול היה סיפור באמת עצוב, ואני אגיד לך בנימה אישית. הילד שלי היה אצל סבא וסבתא שלו בבני ברק, רצה לחזור לירושלים, לא היה לי איך להחזיר אותו. הייתי צריך לשלם לנהג פרטי שייסע לא חזור ויקח אותו. זה היה פשוט טירוף. ביטלו תחבורה ציבורית, חסמו את העיר, יפנו חרדים הצידה, זה פשוט דבר בלתי נסבל. זה אחד, ועל זה יצא הקצף של פינדרוס שראינו פה. אבל הנושא של התחקיר של פייק 12, זה פשוט, זה תחקיר שהוא... קוראים לזה תחקיר, אתה מצפה לראות נתון, אוקיי? מספר. היו כך וכך אנשים, מתוכם כך וכך חרדים. אין מספר כזה, לכל אורך התחקיר. מה זאת אומרת? היה חמש אנשים? הם אמרו 90%. היה מספר. אני ראיתי את הכתבה במוצאי שבת, והם אמרו 90% חרדים. גרינצייג, אתה רוצה לומר... הם לא אמרו רשמי. אתה רוצה לומר שזה שאורי משגב עומד בנתב"ג שעה ומרגיש שיש 80% חרדים, זה לא מספיק לך? זה לא מספיק לי, לא, עדיין לא מספיק. מדהים. עכשיו, זה תחקיר. עכשיו, עמד שם דווקא איזה עיתונאי אחד אמיץ, ישב, אמר שהוא נמצא בנתב"ג והוא רואה, והמספר לא... אלון עידן. כן, כן, אלון עידן. בוא, אני אגיד יותר מזה. כל הזמן צורבים לך בראש שנתניהו נכנע לחרדים, נתניהו נכנע לחרדים, נתניהו נפגע מאוד מאוד קשה בעיני החרדים, כאשר הוא נלחם איתם על חגי תשרי, ועכשיו על... אבל גרינצייג... הם לא רוצים אותנו, הם רוצים אותנו כי אנחנו הולכים עם ביבי. אבל בוא. צריך גם לומר שזה קצת איזשהו פייק קטן. כל פעם שיש איזה עוול לציבור החרדי, כמו אז שרצו לסגור להם את ארבע הערים האדומות, רצו להפוך אותם לאדומות, אז הם באים, מחתימים, אנחנו לא נלך לנתניהו. אל תגלה. הם ילכו עם נתניהו. זה לא מה שזה דואג. אין מצב שהם ילכו עם שר? אין שום מצב. לא, לא, אין סיכוי. אין סיכוי. אני אומר לך כאן, אפשר לצלם אותי. שר כדי ללכת בלי נתניהו. או עם לפיד או עם ליברמן. רק עם נתניהו. אתה רוצה להגיד לי שליצמן יישב עם לפיד? לא, לא, עם לפיד, ברור שם. לכן אני אומר, לסער יש לו רק אופציה אחת, אם הוא לא מרכיב עם הליכוד, אז הוא צריך להרכיב עם איזשהו או עבודה, או לפיד, או ליברמן. מי מהם מסתדר עם החרדים? אין תסריט שהחרדים הולכים בלי הליכוד. אוקיי, אני אגיד לכם אבל מה יותר חוצפה של חדשות 12. ולכן דרך אגב, האיומים שלהם מביכים. אני אגיד לך מה יותר חוצפה של חדשות 12, מילא התחקיר הזה שהוא חוצפה, שהם לא מתנצלים. הם שמים קצוץ, כן, על הביקורת עליהם, הם לא סופרים את החרדים, והם לא מתנצלים, והאנשים האלה עושים בדיקת עובדות לראש הממשלה, הבנתם? אני אספר לך. אלה עושים בדיקת עובדות, הם לא מתביישים. נון, ביממה האחרונה, יש בוואטסאפ החרדי, ואני הרבה שמעתי זה כבר מהרבה אנשים, איזושהי דרישה מהשטח לנסות להוביל איזשהו מהלך של חרם על איזה לקוח שלהם או משהו כזה, כי אנשים פשוט רותחים על זה. מרגישים שבאמת יש הסתה. אתה רוצה להגיד משהו? אם ערוץ 20 או ישראל היום היה עושה כזה תחקיר פח, היו צולבים אותו, שבנוי על זה שאורי נשגב ועומד בנתב"ג ומרגיש שיש יותר חרדים, באמת, שדרך אגב, הוא פעיל פוליטי. הוא אחד מיוזמי מחאת דגלים. תחשוב שלא יודע, יבוא לך פעיל ליכוד רונית הביביסטית, ותכתוב כתבה, ותעשה כתבה בהארץ? כן, אחת התחקירניות שמה, ראו את התמונות עם הלך וכל הדבר הזה. לא, הוא יוזם מחאת הדגלים. הבחור שעובד בעיתון הארץ, הוא יוזם מחאת הדגלים השחורים. נו מה? זה פעיל פוליטי, הוא לא עיתונאי. אני חושב שאורי משגב הוא עיתונאי מצוין. מדהים. גם פובליציסט מעולה. לא מפתיע, זה לא מפתיע. אני לא ראיתי את הכתבה של
לא ראיתי את הכתבה. אתה רוצה ללמוד את הפרטים, לפני שאתה מתבטא. אני כן רוצה לדבר על ועדת החריגים. זה בדף המסרים של סער. יש סיבה, בלפור, בוא. לא, לא, ג'וש, ג'וש, לפיד, לפיד. לא, אז אל תקרא לו בלפור. עכשיו לפיד? כן. אמרתם תקווה חדשה. לא, אז לפיד ותקווה. רשימה מוספת. דרך אגב, שאני רק אדע מה אני היום. אנחנו לא נוהגים פה לחנות בשמות אנשים. לא, הם מתואמים. ממשלת סבל, איך קראו לזה ממשלת סבל? הם מתואמים. ועדת החריגים. יש סיבה למה רוצים לבטל את הוועדה הזאת. היא לא תפקדה כמו שצריך. אני לא יודע, חרדים, כן, חרדים. אחלה, העברת נושא. עכשיו תחזור לתחקיר פח הזה. תקשיב, אני לא ראיתי תחקיר, לא יודע מה, לא ראיתי. אז עזוב, בסדר, בסדר, לא ראית את התחקיר. ועדת החרגים היא בעיה, היא לא תפקדה כמו שצריך. רק מי שהיה לו קשרים קיבל. לא קשרים, לא. רק מי שהיה לו קשרים קיבל. בין אם זה חרדים ובין אם זה יואל רוזבוזוב. ביקורת על ועדת החרגים זה דבר שהוא לגיטימי. להסניט את הציבור החרדי של זה, זה לא לגיטימי. יאללה, הפסקת פרסומות, כמעט אחרונה, כמעט. ועכשיו לאבתיסאם היומי, סתם, לא, נו, לא באמת. טוב, בואו נתקדם. Actually, as you know, they just lost the White House, but it's one of those things. But who knows? Who knows? I may even decide to beat them for a third time, okay? טוב, אני אוהב אותו, את דונלד בן פרד. הוא מאיים לחזור, מה אתם אומרים? הוא מבטיח, למה מאיים? יכול להיות שזה, אם הוא באמת רציני וזה יקרה, מה שאני לא בטוח, אבל אם זה יקרה, זה יכול להיות להכשיר את הדמוקרטים לעוד קדנציה, כי הפעם הרפובליקנים לא ייתנו לו את לרוץ, ואז תהיה בעיה. הוא חושב? הוא יחלק את המחנה הרפובליקני. יש לו תמיכה מאוד גדולה. אבל אם הוא לא יזכה, הוא יחלק את המחנה הרפובליקני. אני חושב שהוא לא יתמודד שוב, אבל הוא יכתיר את המועמד הבא, ולדעתי הוא ינסה אולי או לקדם את הבת שלו, או את השגרירה שלנו כמעט באום. מה, ניקי הילי? לא, לא, יש ביניהם חתול שחור. אני חושב שהוא ינסה לקחת מישהו כזה, מישהו מהדור הצעיר החצוף של המפלגה הרפובליקנית, האנשים היותר הזה, ולהריץ אותו קדימה תחת חסות שלו, כמו שהוא בא עשה בעצם לביידן, עם טווח גילאים הפוך קצת. וואו, איזה אמירה, אני לא יודע, הוא לא נחשב לאדם שמכנס... הוא מכשיר את זה שהוא יהיה מכתיר הנשיאים של הרפובליקנים. אוקיי, יהודה? לא, לא נכנס לכל הפוליטיקות בפנים, ראיתם, חבל שהוא לא איתנו, ישר אנחנו חוטפים כבר עם האיראנים, זה לא ירושלים, זה לא גולן, זה לא המתיישבים. זה לא זה, בקיצור. זה לא זה, זה מה שמדהיג. זה לא החיבה, זה לא אותה אהבה, זה לא אותו ליטוף. זה לא את הכוורת. לא, מה לעשות, זה לא את הכוורת. זה לא הסנטימנט, נו. שמע, אין מה לעשות. זה פשוט לא יאומן, זה פשוט לא יאומן. האיראנים רצחו פה עיתונאים על ימין ועל שמאל. ועכשיו הממשל של ביידן נטפל ככה לסעודים בגלל הרצח של חרצ'וג'י. לא שאני... כן, האיראנים תולים הומואים על מנופים. האיראנים תולים הומואים על מנופים, זה פחות מטריד אותם. אני ממליץ לראות, הנאום באותו אירוע, מייק פומפאו נותן נאום פתוח ככה, הוא אומר, עכשיו אני כבר לא דיפלומט, אני יכול לדבר על לא דיפלומט, אני יכול לדבר חופשי, ואז הוא פותח על האיראנים ועל מה שהולך להיות זה, אומר, עוד פעם נראה חיילים אמריקאים מתכופפים מול הרובים של האיראנים, ועוד פעם נראה, ניתן להם כסף לאיטולה לממן את הטילים שלהם. זרוק איזה עצם. רגע, הוא הפסיד את הבחירות? כן, הפסיד. אוקיי, ראיתי רק רציתי לשמוע את זה. כן. אני שמח. אתה נורא מאושר, אתה נורא מאושר מזה. אתה מבסוט מהממשל החדש? תראה, מה שקורה היום... בוא נראה, לא... לא, כי האיראנים עושים לו בית ספר, הוא מתחנן לדבר איתם, הוא אומר לו לא. אני באמת מתגעגע לימים שבו המון זורם פורץ לקפיטול. אז באמת, קודם כל, מתי זה כבר יחזור? אתה היית פעם בקפיטול? מתי ניסיון הפוט שזה יחזור? אני מחכה לזה. בוא נגיד לך משהו על הקפיטול. אני מחכה לזה. תראה, זה לא כמו בכנסת. שם אתה יכול להיכנס, כל אדם יכול להיכנס לקפיטול, אחרי בדיקה... גם בלי בדיקה שזה בסדר. זה לא אותו דבר כמו בישראל, ולכן להיכנס לשם ולהפגין זה מה שקורה, אגב, כל הזמן. להיכנס לשם, להפגין וגם להרוג אנשים. רגע, היית מושג לשמאל, אגב, היה אלים. ג'וש, הפצה של תזכיר חוק שמטפלת בסוגיה של נישואים אזרחיים וברית הזוגיות בתקופת בחירות, אפשר לדבר הרבה על הבעייתיות בהצעה לגופה, אבל הנושא הוא העיתוי. היועץ המשפטי לממשלה שמנע באופן עקבי ושיטתי גם את הסדרת ההתיישבות הצעירה, גם את חקיקת חוק המצלמות בסבב בחירות השני, גם כל צעד מדיניות שהוא מינוי פרקליט מדינה בטענה שמדובר בתקופת בחירות, פתאום לשנות הסדר שנמצא מאז קום המדינה
בתקופת בחירות בהליך מזורז להפיץ תזכיר חוק שכזה, לזה אין בעיה. ההתגייסות הזאת של היועץ המשפטי לממשלה לטובת קמפיין בחירות של מפלגה זו או אחרת פוגעת באמון הציבור. היי, טוב. יוזמת חקיקה של גנץ כחול לבן לנישואים חד מיניים שירשמו במרשם הנישואין. כן, רבותיי. מה אתה מחפש פה? מה אתה מחפש? קודם כל העיתוי. אני אגיד לך מה את האמת. אני אגיד לכם מה אתם מחפשים. שנתניהו רוצה לעזור לעסקים ולתת תקציבים, זה כמובן שוחד בחירות וכלכלת בחירות, ושבני גנץ רוצה לעשות עוד איזשהו צעד, שיראה לו וירים לו עוד איזה כמה מנדטים. הקהילה זה כמובן... אני דווקא, זה גורם לי רחמים, אתה יודע, הוא ממש מנסה לקושש קולות בכל מקום, סוני חד. אבל הוא לא סיפור, מנדלבליט לא סיפור. קצת, 5 קולות מפה, 7 קולות מפה בשביל לעבור. זה עצוב, מה שנהיה בבן אדם הזה. לא הבנת את הקרקע. עצוב לך, אז בעצם אתה עובר לי על התקתק במצב רוח קצת הגמומי. כן, ממש כואב לי הלב על גנץ. אתה לא יודע שהקמפיין עכשיו הוא להרים את גנץ כדי שהוא לא יעבור את אחוז החסימה והקולות יישרפו? אתה לא קיבלתם את הממו? אני אגיד לך משהו, אם באמת מי שינצח בבחירות האלה זה הגוש הימני, איך קראת לזה? ימני אמוני, אוקיי? אז אנחנו יודעים היטב שמערכת המשפט תהיה תחת מתקפה, במובן החיובי של המילה. ואין לי ספק שמערכת המשפט תעשה את כל מה שיכולתה כדי להתנגד לזה. טוב, בואו נתקתק, יאללה. אני מתחיל. יש לנו פרסומות קודם? איזה קטע, פרסומות אחרונות לפני היאללה תקתק, וחוזרים. יאללה, ביי. תודה שחזרתם אלינו, כפי שדיווחנו כאן לראשונה, עכשיו יאללה תקתק, הנה. הנה. סמל ראשון יונתן גרנות, שנורה על ידי חברו בשוגג, נקבע מותו, ובני משפחתו תרמו את עבריו, הצילו לפחות 4 אנשים, הלב, הריאות, שתי הכליות והכבד. אבדה מאוד מאוד קשה. מצד שני, באמת שיש פה נחמה גדולה. חייל הולך להגן על המדינה, להציל חיי אדם. האיש הזה ומשפחתו הצילו חיי אדם. שפו, מרגש מאוד. אני רוצה לדבר על בית המשפט העליון שהיום קיבל 2 החלטות מאוד מאוד משמעותיות. לכל אלה שקוראים לפגוע בבג"ץ. בג"ץ הוא המפלט האחרון גם של אנשים מימין וגם של אנשים משמאל. אל תפגעו בבית המשפט העליון. אחד הדברים הכי חשובים שצריכים לעשות זה לשנות את בגץ. פשוט לשנות את בגץ. ואנחנו נעשה את זה עם כל המחנה הלאומי ידרוש פסקת התגברות, ואחר כך ריפוי המערכת כולה. אל תקשיבו לאנשים כמו ג'וש, שאומרים שאתם טיפשים. אתם הכי חכמים. המחנה הלאומי צריך לדרוש דמוקרטיה ומדינה שמסוגלת להתנהל בצורה תקינה. וזה יקרה רק אם יקחו את בגץ ויאזנו אותו. חברים חרדים, דתיים, מסורתיים, ימניים, אנחנו כל הזמן מקטרים, מתלוננים על בגץ, על היועץ המשפטי, על המשטרה, על השמאל, על הרבה דברים. יש לנו הזדמנות אחת, לקחת את גורלנו בידינו ולקבוע מה יקרה. ב-23 במרץ, כל מי שלא הולך להצביע ולא מצביע לאחת מ4 מפלגות גוש הימין, קרי, יהדות התורה, ש"ס, הליכוד והציונות הדתית, אחר כך שלא יבוא בתלונות. זה עליו. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, ליהודה שטזינגר, לאבי גרינצייג, לג'וש בריינר. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9-10, והיום ב-10:30 עדן הראלי עם מריק סיני, ב-11 שרה בק עם החדשות, ועכשיו הישר מקריית אתא, האחד והיחיד, בועז גולן!